לכולם, אני זי, והיום נמצאת איתי חברה שלי אלונה. היי. ואנחנו נראה לכם איך להכין כזה סליים. כן. הוא באמת, כאילו, ממש ממש נעים. ממש. הוא נמתח כזה. כן, תראו. אז אני לא רק נראה לכם איך להכין אותו, אבל נתקע כאן פעם. וגם בצבע סגול. כן. אז זהו, ובואו נתחיל. אוקיי, רגע. טוב, דבר ראשון שצריך זה קערה ומשהו לערבב אותו. בואו נשים את הסליים בצד, אז חכו רגע. טוב, אז צריך קערה אנחנו לקחנו כזה וכפית. ודבק. קרקרים, אם אתם גם רוצים לעשות כמו שלנו. ופרסיל. לא חייב פרסיל. אפשר כל מפעיל אחר. וכל צבע שאתם רוצים, אנחנו לקחנו פעם סגול. כן. אוקיי. טוב, עכשיו אז אנחנו שופכים את הדבק. שופכים דבק בכמות שאתם רוצים את הסליים. אנחנו פעם נעשה יותר גדול. אוקיי, אז אנחנו שמנו כזאת כמות. כן. לא ממש רואים, אבל כן. איזה צבע את רוצה? בטעות לא משנה. אוקיי. אוקיי, אז שמים צבע. אלונה, מקודם שמה הרבה צבע כחול, אז אנחנו רוצות הפעם שזה יהיה יותר בהיר. שמים קצת, אנחנו רוצים שזה יהיה בהיר. ואתם רואים את הטבע, עכשיו מערבבים. הנה. זה יצא סגול מאוד אדום. כן. אם רוצים שזה יהיה יותר כהה, אז אפשר לשים יותר סגול. אוקיי. עכשיו שמים את הכל כזה, נכון? לא בסוף. אז יש לנו פה פרסיל מוכן מראש. כאילו השתמשנו בו בסליים הקודם, השני כחול. ושופכים ממש בהדרגה. כל פעם שופכים נקודה קטנה. אוקיי, אני שנייה אראה לכם. אוקיי. שופכים קצת כל פעם. לא המון, כי אז הסליים יהיה לכם קשיח, ואז... כן, ולא נמתח. אוקיי. בסוף אתם תראו שלאט לאט הסליים נהיה אחיד. כן, ולוקח כאילו קצת זמן, כי כן. צריך שהסליים... הוא מושך אליו את כל השאלות של הלשונות. ואם אתם בשניים, אז אפשר גם תוך כדי שמישהו מערבב והשני מוסיף. עכשיו, כאילו אתם יכולים, אם אתם עם שניים, אז להוסיף בזמן שהשני שם את הפרסיל. אוקיי, יופי. הסליים נהיה עכשיו קצת אחיד. חוטים של דבק. להוסיף עוד קצת? כן. עכשיו מוסיפים ממש טיפה, כי זה כבר יותר אחיד. הסליים קצת נהיה יותר אחיד, כמו שאתם רואים, או אפשר קצת להוציא אותו, כן. כאילו, הוא עדיין עושה כזה, אבל... אני אוסיף לך עוד קצת. עכשיו תערבבי. אני יכולה? רק שנייה. אוקיי, אז עכשיו שהסליים קצת יותר תפסיקי, אפשר כבר לזרוק את הכפית או משהו. אוקיי, תוסיפי קצת פרסיל.
ליד שלי? כאילו גם לקופסה וגם... אוקיי, יופי. אוי, סליחה. אוקיי, כן, רגע, אני רק עושה את הסליים. יש עוד קצת בפנים, אז תקחי, כי אני לא הצלחתי לעשות. עכשיו זה כאילו נוזלי, אבל צריך לתת את זה להתרגל בהתחלה ליד. ממש נוזלי, אבל כאילו לאט לאט הסליים יבין שהוא נגיד סליים. כן, פשוט צריך לשחק איתו, וצריך לא להתקשר. אתם כמובן יכולים גם להוסיף בסוף בהדרגה. כן. עוד קצת פרסיל בידיים, כאילו לא בידיים, בסליים. טוב, אז תראו את אז הסליים. סליחה שזה נתקע, פשוט תחתיכי אותו שנייה או שתיים. תראו את הסליים הזה. רגע, אני אקח חצי. אוקיי. באמת סליים אדיר, ואנחנו עוד מתכוונות להוסיף לו קלקרים. אנחנו ממש מצטערות שזה חתך חצי מהסרטון, פשוט היה לה איזה משהו בטלפון, כאילו הייתה צריכה למחוק, כי... כן, אנחנו המשכנו לדבר, ואז קלטנו שזה לא מצלם. אז כן, פשוט... כן, הבעיה נפתרה. אז זה הסליים, ככה הוא יצא. הוא אדיר ממש. הוא בצבע סגול. ועכשיו ועכשיו אנחנו הולכים להוסיף לו קלקרים. אוקיי, אז נאחד את הסליים. אני לקרוא את זה. לא. אחרת זה ישפך עם כל החדר. טוב, נחזור לכם שנפתח. אוקיי, אז פתחתי את השקית. ואנחנו מוסיפות לזה קלקר כחול. רגע, שימי. אנחנו תוסיפים את זה. לפני זה. זה עוד קלקר? רגע, עוד מעט. אוקיי, נקח את הקלקר שנפל לנו. אוקיי, צריך. אוקיי. תראו את זה עכשיו, זה עם קלקר, ואנחנו עוד רוצות להוסיף. ונחזור לכם. ביי. תסתכלו את הסליים הזה. הוספנו לו קלקרים. הוא פשוט מושלם. והוא גם ממש נעים. טוב, אז המתכון הוא דבק בכמות שאתם רוצים את הסליים. כן, כמו שראיתם. כן, אם שמים הרבה זה יוצא גדול, אם שמים מעט זה יוצא קטן. אנחנו עושים לרחם את הסליים. אוקיי, הסתכלו את ההבדלים. כן, זה כאילו גם יצא יותר טוב, זה יותר זיומי כזה. אתם רואים אותו? בלי קלקרים וגם זה יותר גדול. בואי נעשה את בועה. מה? בועה, נעשה. אוקיי. עם קלקר זה נראה לי יותר קשה. נכון. טוב, אנחנו עכשיו ננסות לעשות קלקר, את הבועה. בועה עם קלקר, שזה הרבה יותר קשה. כן. ננסה לעשות ככה שתראו. אוקיי. אוקיי, זה יותר ממש טוב. מה? בלי הבועה. שנייה. טוב, הבועה לא ממש הייתה בועה, אבל לא משנה עד כמה שתעשו ככה. יהיה את הקראנץ' בגלל שיש לו בקלקרים. כן, כאילו, פשוט סיפוק לשמוע את הדבר הזה. הוא ממש נמתח וממש נעים, וזהו. אז אנחנו מקוות שנהנתם. בואי נעשה.